השבוע השבת הזאת אנחנו נקרא פרשת חיי שרה. היו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. לאחר מכן רבותיי, בפרשה הזאת שלנו יש לנו את הפרשה הגדולה של מה שחז"ל קוראים לזה, יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. מה זה אומר? שיחתן של עבדי אבות זה שיחה של אליעזר עבד אברהם, יותר מתורתן של בנים, יותר מהתורה עצמה. שימו לב, בתורה שלנו, אתם יודעים כמה הלכות יש בהלכות שבת? בורר, סוחט, טוחן, לש, מעבד. 39 מלאכות. חפש אותן בתורה, אין אפילו זכר. חוץ ממלאכה אחת שהתורה כתבה אותה במפורש, לא תבערו אש, אין לנו שום מזכור לזה. רק לומדים את זה ממלאכת המשכן. מקווה. מישהו ראה פעם בתורה את הלכות מקווה? איך צריך לראות מקווה? מה הדינים של מקווה? כמה שיעה יש במקווה? לא, זה בהלכה משה מסיני. הלכות סוכה. איפה כתוב בתורה? כל זה נלמד ברמזים דקים וכל מיני לימודים של חז"ל. מי שלמד קצת גמרא יודע. כל הדינים שיש לנו בתורה ברמזים. פה התורה בסיפור של אליעזר עבד אברהם מעריכה, מספרת את כל הסיפור, ולא, זה לא מספיק. אחרי זה כשהוא יושב עם לבן, עם בתואל ועם לבן, הוא חוזר ומספר את כל הסיפור, והתורה עוד פעם חוזרת על כל הסיפור. תגיד לי, בוא'נה, יש פה מקום בתורה, תכניס דברים אחרים, תלמד איתי הלכות, עניינים. יפה שיחתן של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים. אוקיי, מה הסבר בזה? מה? שיחה של עבדי אבות באמת יותר חשובה מהתורה שלנו? סיפור עם אליעזר, סיפור יפה, מחכים, מלמד, אבל מה העניין? מה זה בא להגיד לי? לא הבנתי. זה שחז"ל אמרו, הבנתי, אבל למה הם אמרו את זה? למה התורה עושה את זה? למה באמת השיחה של עבדי אבות יותר מתורתן של בנים? מה, זה יותר טוב מהלכות שבת? יותר מדיני מקווה? יותר מדיני נידה חמורה? יותר מהלכות כתיבת ספר התורה? איפה יש בתורה את כל הדברים הללו? כלום לא תמצא, כל ברמזים ובגזירות שוות ובגמטריות. מאיפה אני יודע שנזיר, למשל דוגמה, נזיר זה 30 יום. אדם אמר, הרי אני נזיר, 30 יום, סתם נזירות 30 יום. למה? כתוב לי, נזיר יהיה, יהיה בגימטריה, כמה זה? 30. תגידי, מה העניינים פה? לא מבין. מה קורה פה? תשובה. התורה רצתה ללמד אותנו. נכון שיש תורה, אבל אדם שיש לו תורה ואין לו דרך ארץ, ואין לו מידות טובות, אין לזה לא התחלה ולא סוף. אני אשאל אתכם שאלה. אליעזר עבד אברהם, כשהוא, אברהם בא וקורא לו, אני אקרא רגע, ואברהם זקן בא בימים, ואדוני בירך את אברהם בכל. ואומר אברהם אל עבדו, זקן ביתו המושל בכל אשר לו. שים לידיך תחת ירחי, והשביעך באדוני אלוהי השמיים ואלוהי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני במדינות הכנענים אשר אנוכי יושב בקרבו. כי אם אל ארצי, ולמולדתי תלך, ולקחת אישה לבני ליצחק. ויאמר אליו העבד, אולי לא תובע אישה ללכת אחריי, אל הארץ הזאת, השב אשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם. ויאמר אליו אברהם, ישמר לך פן תשיב את בני שם. פלא פלאות. אליעזר אומר לאברהם, אולי לא תובע אליי, אליי כתיב. אמנם זה לא פה, זה בסיפור, ואחר כך נסביר גם למה. אמר לו, יש לי בת. מה אתה הולך לך לחפש לך אנשים? אני יש לי בת. אתה יש לך בן? אחלה שידוך שבעולם. ואליעזר היה אדם גדול. או בן משק ביתי הוא דמשק אליעזר. למדו חז"ל, מה זה דמשק? דולה ומשקה מתורת רבו לאחרים. אליעזר היה ראש ישיבה אצל אברהם אבינו. שתבינו, אליעזר לא מת. אליעזר עלה חי לשמיים. הוא אחד מהאנשים שעלו חי לשמיים. אי אפשר לתאר מי זה היה אליעזר. נו, אז אני לא מבין, מה קרה פה? מה לא טוב? אדוני, אברהם, אני לא מבין אותך, אני ראש ישיבה. אני תלמיד חכם. אני יודע את כל המסכתות, אני מלמד את כולם. למה אתה הולך עכשיו לקחת אישה ממקום אחר? אמר לו אברהם, אני ברוך, ואתה ארור. ואין ארור מתדבק בברוך. לא הולך ביחד, אור וחושך. סתם כך לשאול אתכם שאלה. תראה את עצמך, אתה אצל אברהם, בן אדם שנים, הוא אומר לך, אתה ארור,
ואני ברוך, אין מצב שבא שלך מתחיל את דימד שלי. מה קורה לך באותו רגע? איך אתה נראה? צריך עשן מהאוזניים, מהאף, איפה צריך לצפר לי? אתה זורק את הכיפה ומורח. לך אתה, לצד שלך. כמו שעשה לוט, איך לוט התעצבן? לא רוצה לא את אברהם ולא את אלוקיו, אבל שטות, פה זה אישי. אתה ארור, זה מילים קשות. אליעזר בא מאיפה? מחם. ארור, ארור קנה עני ודוודים יהיה לאחר. תשמע, להגיד לבן אדם דברים כאלה, אבל אברהם אינו עם סנטימנטים, אומר את האמת, אין לו חס ושלום משהו נגד אליעזר אישי. תשמע, זה דין, אין מה לעשות. איך אליעזר מגיב? בשתיקה, בשמחה, באהבה, בהרכנת ראש, הרב אמר, אני עושה. אין שאלות, הרב צודק. אולי תנסה לטרפד את זה? תלך להביא אישה ותדפוק את כל המהלך. הוא מתפלל בכל כוחו שהשם יצליח דרכו, הוא משתחווה לשם שיצליח את דרכו, והוא שמח שמחה גדולה ואומר להם, והשם יצליח דרכי. אל תעכבו אותי והשם יצליח דרכי. עד שגעו אותי, תנו ללכת, אני רוצה לגמור את המשימה. חזל אומרים, כל שליח ישלח אדם, רוצה לשלוח שליח, לא ישלח אלא אם כן מצא שליח, כי אני איזה ורבד אברהם שהיה שליח הכי נאמן. אני שואל שאלה פשוטה. תגידו לי רבותיי, אברהם אבינו שלח אותו להביא אישה, במקום אליעזר. הוא הלך למשפחה של אדמו"רים, חסידים, ליטאים, ספרדים, חצי דתיים. אתם יודעים איזה משפחה הוא הלך? בוא ברוך השם ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים, פיניתי הבית מעבודה זרה, בית שכולם שם עובדים בעבודה זרה. תגיד לי מה אתה עושה? אני לא עובד עבודה זרה, אני צדיק, אני מצוין, ואתה מחפש לי עכשיו, מי יודע איזה שידוך, מה אני מביא לו? בת של בטואל. מי זה היה בטואל? פדופיל מדאורייתא או מדרבנן? אתם לא מבינים מי זה היה בטואל, אין מישהו שהוא לא יתעסק איתו. מי זה היה אח שלה? הרוצה שישא אישה יבדוק באחיה? בבקשה. לבן הארמי, הרשע הרמה הזה, שרצה למחוק את כל עם ישראל. תגידו לי, תנו לי היגיון אחד למה להתחתן איתה. היגיון אחד. אתם יודעים מה התשובה? אדם שעובד עבודה זרה אפילו, אפשר להטות את ליבו לשם. אדם שהמידות שלו במהות שלו רעות, זה צרה צורה. ואיך אליעזר בודק את רבקה? בדיקה אחת, חסד. אדם שמסוגל לתת מעצמו, לוותר על נוחיותו למען האחר, ובלי הסברים. בלי הסברים. אני סתם רוצה לומר לכם שתדעו, אחת הבעיות הגדולות באנושות, זה שיש אנשים שעובדים את השם, אבל הם עובדים את השם מהדלת האחורית, וזה ממש לא טוב. מה זה אומר? אח שלי, אתה יכול לעזור לי? בטח, מסכן, אני אעזור לך. מסכן? אתה עוזר לו כי הוא מסכן? אתה לא למדת תורה בחיים שלך. אני לא עוזר לאף אחד בגלל שהוא מסכן, ורחמנות, ומי יעזור לו, ומסכן יישאר תקוע. אני עוזר לך רק כי השם ציווה אותי לעזור לך. אצלנו בתורה רבותיי, אין צדדים של מערכות חשיבה. כי תדע לך, ברגע שתכניס את המוח שלך באמצע, אתה תסתכל על העולם שבחוץ שהוא בלי תורה, אתה תבין איך עולם כזה נראה אחר כך. אני עושה כאשר ציווה ניבוראי לשם יחוד קודשה מריחו שכינתה. אתה אמרת? אני עושה. הוא אמר, ויהי הוא ציווה ויעמוד. אני עושה. אתה מורה לי ואני עושה. אתה המלך, אני העבד. אתה האבא, אני הבן. אתה אמרת? אני עושה. בלי שאלות, בלי קושיות, בלי תירוצים. אני לא עושה דברים רבותיי בגלל שאני מבין, בגלל שזה נוח לי. יש אנשים שאתה יכול לראות אותם, יכולים לבוא אפילו שיעורי תורה. ופתאום הוא יכול להגיד לך, עוד הרב, תשמע, אני מאמין, הכל טוב ויפה, אבל עד כאן. לא מקובל עליי מה שאמרת עכשיו. הוא נהיה מקובל למדרוב הזה. מי אתה, מה אתה, למה אתה, מאיפה באת? אתה חולק על רבי שמעון, על רבי אלעזר, על רבי מאיר. אתה לא יכול לחלוק אפילו על גולדה מאיר. אתה בא לבלבל את המוח. תגיד לי, מי אתה בכלל? כשאתה תבין שאתה אפס, יהיה לך מציאות להמשיך הלאה ולהבין את התורה. כשאתה תופס מקום, תדע לך, מקום ארון אינו מן המידה. המקום של ארון לא היה תופס מקום בבית המקדש. נס. נגיד, יש לך מרחק פה של 10 מטר, שמת את הארון באמצע, נגיד הארון 3 מטר, תמדוד מפה לפה כמה יהיה לך? 3 מטר, מתוך 10 מטר, כמה יהיה לך? 3 ומשהו, 3.3 לפה, 3, לאן תגיע?
בתורה, שמת את הארון באמצע, 5 מטר מפה, 5 מטר מפה. איך זה יכול להיות? 10 מטר כל המשטח. לא תופס מקום. נס. למה? כי ארון לא תופס מידה. תלמיד חכם לא תופס מקום. אין לו דעות, אין לו רצונות, אין לו כלום. בטל ובוטל לשטח. אתם הבנתם למה אני מדבר? אתה עושה חסד, אומר החפץ חיים, אל תעשה חסד כי וואי, זה מאוד הומני. תפסיק להיות חומייני, הומייני. זה נבל לי את המוח כבר. עם השטויות הללו, רבותיי, זה לא תורה. זה לא תורה, זה שטויות. זה שטויות. למה? אדם כזה, ברגע שלא יבוא לו לעשות חסד, הוא לא יעשה אותו. בתורה שלנו? חסד? זה בכל מקרה, בכל מצב. אף גם לסונא לעשות חסד? יש פה מישהו שאני שונא אותו שנאה מוות. מותר לעשות לו? אני צריך לעשות לו חסד או לא? מה אתה אומר? מה הוא עשה לי דברים רעים? הזה? לא רק שאתה צריך לעשות לו חסד, שימו לב לדברי הגמרא. הגמרא אומרת שיש לנו מצוות פריקה וטעינה. מה זה פריקה וטעינה? כי תראה חמור שונא אחר עובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. יש כאלה עושים עזוב תעזוב אותו. לא, עזוב תעזוב עמו זה תעזור. מה זה פריקה ומה זה טעינה? יש חמור טעון, יש על החמור מסע. ערבים חמורים גם, פעם מישהו ראה ערבי רוכב על חמור, אמר תראה חמור רוכב על חמור. אני פעם הראו לי סרטון, ערבים ימיסו על עגלה שחמור קשור עליה, ימיסו את תוכת העגלה על דה באביב והחמור תלוי. מה אדם צפה? אין רחמים על כלום, מסכנים. כמה אנשים סיפרו לי, כמה, לא אחד, ראו ערבים מביאים חמור למזח, שופכים עליו נפט וצורפים אותו חי. צרחות עד השמיים. הם רשעים בעצם. הם רשעים בעצם. הם יכולים להתעלם מבעלי חיים, בבני, במי שאתם רוצים. יש להם הנאה מרצח, הנאה מהריגה, הנאה מלעשות רע, זה המהות שלהם. זה הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו, זה חורבן העולם. רק תדעו לכם, יש פה נחמה גדולה. כתוב בחזל שביום שיפול ישמעאל, תתחיל לרום קרנו של משיח. אנחנו בדרך הנכונה. הם עכשיו הולכים להתמוטט. ארדואן, כל הזבל האלה רבותיי הולכים עוד מעט לפח. ולכן. ולכן רבותיי. כל אחד בואו נגיד ביחד, בואו נגיד ביחד למנצח מזמור לדוד. יענך אדוני ביום צרה, שגבך השם אלוהי יעקב, שלח עזרך מקודש ומציון יסעדך, יזכור כל מנחותיך ועולתך ידע שנסלה, תן לך חילבך וכל עצתך ימלא, ירננה בשועתך ובשם אלוהינו נדגול, מלא אדוני כל משעלותיך, אתה ידעת כי יושיע אדוני משיחו יענינו משמר קודשו בגבורות ישע ימינו, אלה ברכב, אלה מסוסים, ואנחנו בשם אדוני נזכיר מקריו ונפלו. אנחנו קמנו בנתעודת, אדוני יושיע, המלך יעלנו ביום קוראינו, יושב בסתר העליון, בצל שדאי תלונן, אומר לאדוני מחסים וצודתי ולהבטח בו, כי הוא יצא נכף פח יקוש, בדבר אבות, בברתו יצא לך, תחת כנפה פתח יסי צינה וסחרה מתור, לא תראה לי פחד לילה, חצי עוף יומם, מדבר באופל יעלוך, בקדב רשות צהרה, מפול מצדך אלף, מרבבה ממיניך, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, ושילומת הרשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי, העליון שמת מונך, לא תראו נהלך רעה, ונראה לא יקב בעוליך, כי מלאכה וצבלך, ושבוכה בכל דרך, על כפיים מסעונך, פן תיגוף ומרגילך, על שח, על הפתן תדרוך, תרמוס כפיר בטנין, כבי חשך ואפלתהו, סגבהו כי ידע השמי, קראיני בעיניו, עימו אנוכי בצרה, חלצהו וכבדהו, חיים מסביעהו, והראו בישור עדי, ענה בכוח גדולת, ימיניך תתיר סרורה, תבב לתמונת עמך, סגבנו תארנו נורא, נגיבור, בראשי חודיך כבבת שומרים, מרחב תערי, מחמץ קטיך, תמיד גומלם. סין קדוש, ברוב תוברכן הילד עתיך, יחיד גאה, להניחה פני זוכר קדושתך. שמעתנו קבל, ושמע צעקתנו, יודע תעלומות. עזרת השם דבר, ישועה גדולה לעם ישראל. אז הנה אנחנו רבותיי, תדעו לכם, יסוד גדול. כשאנחנו מתבוננים, לא לעמוד בחוץ, זה לא טוב. כשאנחנו מתבוננים רבותיי על המציאות, על המציאות הזאת, של עשיית חסד, אתה צריך לדעת, אני לא עושה את זה בגלל שנוח לי. לא נוח לי. אבל אני עושה את זה כי כך ציווה לי בורא. אני עושה הכל. וכשיש לי מצוות פריקה וטעינה, יש לך חמור עכשיו עמוס בסחורה. החמור צער בעלי חיים. הוא סובן. ויש לנו אחר כך מצוות פריקה.
יש פריקה ויש טעינה. מה זה טעינה? הבן אדם עומד פה והחמור שלו טעון, יש לך מצווה מהתורה לעזור לו לפרוק את החמור. תעזור לו. יש מצוות טעינה גם כן, הוא צריך לטעון על החמור, תעזור לו. לא לבד, תעזור לו. עזוב, תעזוב עמו. הגמרא אומרת, אם באמת הוא בא, הבן אדם הזה היה נוחל, איש לא טוב, אין לו מידות טובות. אתה יודע מה הוא אומר לו? כיוון שמצווה עליך לטעון, טעון. כיוון שמצווה עליך לפרוק פרוק, מה הוא אומר לו? בוא הנה, אתה דעתי, תעשה מצווה, תטעון, אני הולך לשתות קפה, שתגמור, תקרא לי. אתה אומר, מצאת קושי? מה אתה, לך הביתה? אין דבר כזה. אם אמר לו ככה, פטור, הולך. עימו, ביחד, אוקיי. עכשיו הוא שואל את הגמרא, מצווה לטעון ולפרוק. יש לי פה חמור שצריך לטעון, יש חמור לפרוק. מי קודם? למי אני צריך לעזור קודם? לטעינה או לפריקה? לפרוק. למה? צער בעלי חיים דאורייתא, החמור פה מסכן סובל, הרמסה עליו, תוריד אחרי זה, תטען. אומרת הגמרא, אבל זה לא סוף דבר. היא מצווה לטעון בשונא. אם יש מלחם לטעון בשונא ולפרוק באויב. לפרוק בשונא ולטעון באויב. בסדר? לפרוק באוהב, סליחה, ולטעון בשונא. יש פה אחד שאתה שונא אותו, וצריך שמה להטעין את החמור. ושמה יש לך אוהב שצריך לפרוק את החמור. מה אמרנו כרגע? מה קודם? פריקה או טעינה? פריקה! אומרת הגמרא, צריך ללכת לעזור קודם לטעון אצל השונא, ואחר כך לך לטעון אצל, לפרוק אצל האוהב. למה? מה ההיגיון? אומרת הגמרא, כי איכי דניכפי אלי יצרי. מה? כדי שתכפה את היצר הרע שלך. אתה לא רוצה, אתה בלב שלך אומר, איזה מזל שהטעינה אצל, שהפריקה אצל השונא, אצל האוהב. סוף סוף, זה בינתיים אני אלך, אני אעזור לו, אולי כבר הוא, מישהו אחר יעזור לו. תכפה את היצר הרע שלך ותעזור לו. תכפה את היצר הרע שלך ותעזור לו. זה גמרא בבבא מציעא. באה הגמרא במסכת פסחים, ושואלת, תגיד לי, איך זה יכול להיות שהתורה אומרת, כי תראה חמור שונאך, ומשרי למשנה לישראל, מותר לשנוא יהודי? הרי נאמר בתורה, ולא תשנא את אחיך בלבביך. מה זאת אומרת? אומרת הגמרא, מדובר כאן, מעמידה הגמרא, שהוא ראה בו דבר עבירה, ומצווה לשנותו. אם אדם רואה את חבר שלו שעשה עבירה, מצווה לשנותו. בעבירה איזה עבירה? רש"י אומר עבירה של עריות. הוא מתעסק עם נשים. אז זה מצווה לשנותו. אוקיי. אז מצווה לשנותו, לכן, נו, ואם מצווה לשנותו, אז איזה כפיית יצר יש פה, שואלים התוספות. הרי תגיד לי, מילא אם אני הייתי שונא אותו סתם, אז אתה אומר לי, אני לא מתחיל קצת גמרא, כן? אני מקווה שאתם איתי בראש. מילא אם אני שונא אותו סתם, אז אתה אומר לי, תכפה את היצר הרע שלך. יש לך יצר הרע, אתה שונא אותו בגלל יצר הרע. תגיד לי, עכשיו שאתה אמרת שאני שונא אותו, בגלל שהוא עושה עבירה, זאת אומרת שיש מצווה לשנוא אותו. אז אני עשיתי עבירה בזה שאני שונא אותו? אני לא מבין. אז מה אתה אומר לכפות את היצר? איזה יצר יש כאן? אין כאן שום יצר, אני שונא אותו, כי התורה אמרה לשנוא אותו. זה שאלה שואלים התוספות. בואו נלמד התוספות. אתם יודעים מה אני עם התוספות? תשמעו דבר מפחיד. אני עם התוספות, נכון. אתה שונא אותו, למה? כי התורה אמרה לך לשנוא אותו. אבל בגלל שאתה שונא אותו, אוטומטית הוא שונא אותך. בסדר? ככה זה, כמה עם הפנים על פנים ובין לב האדם אל האדם. אז הוא שונא אותך. ובגלל שהוא שונא אותך, נוסף לך עכשיו עוד שנאה אליו חזרה, על השנאה הזאת תכפה את היצר הרע שלך. שומעים תוספות? מבין! על מה אני מחפש את עכשיו? את היצר לכפות זה יותר טוב מלעשות עכשיו עזרה לחמור. שלא יצטער, כן יצטער, צער בעלי חיים, דאורייתא, תזיז את הצער בעלי חיים. תתקן את עצמך. אתה תעבוד על עצמך להיות מתוקן במידות. זאת אומרת, אני צריך להגיע למצב שאני עושה מצווה חסד, בלי סלקציות. אני עוזר גם לאחד שהוא שונא ואני שונא, וזה נהיה מערכת כזאת מסואבת, ואני צריך לכפות את היצר הרע שלי. וואו, איזה עוצמה. אתם מדברים, שומעים על איזה תורה אנחנו מדברים? לכן, רבותיי, תורתן של אבות, תורתן של בנים היא פחות לכביכול אפילו משיחת עבדי אבות. כי שם אתה לומד איך לקיים את התורה באמת. איך להתיישר, איך ללכת בדרך נכונה. אני לא עושה את המצווה כי הוא מוצא חן בעיניי ומסכן, והוא נראה בחור טוב, בוא נעזור לו. אני עוזר לו גם שהוא לא בחור טוב. אני עוזר לו בעצם העובדה שהוא יהודי, והשם ציווה אותי לעזור.
אני לא עושה מצוות בגלל רגשות. רבותה, יש בעיה רצינית שאנשים עושים מצוות בגלל רגשות. אני עוזר להורים שלי כי הם ההורים שלי והם גידלו אותי. אתה עוזר להורים שלך כי השם ציווה. אנחנו עושים מצוות כי השם ציווה. רבותיי, זה אחד הצרות הגדולות. הגמרא אומרת במסכת חולין, לא יאמר, אפילו גם בעבירות, למה אתה לא עושה את זה? אני שונא את זה, אני לא... לא, לא יאמר אדם, אני אי אפשי לאכול חזיר. אל תגיד, אני לא אוהב לאכול חזיר, ריחסה חזיר. מה קרה לך? חזיר זה אחד הבשרים הכי טעימים בעולם. ככה חזל אומרים. אז מה כן? אני רוצה ורוצה, איפשי ואיפשי, רוצה מאוד לאכול חזיר. אבל מה? אני אגיד לכם את האמת, אני עכשיו הייתי מאוד רוצה חתיכת חזיר ככה טובה, איזה סטייק חזיר, בתוך לפה ולאכול. אומרת הגמרא, עכשיו אתה מקבל שכר. אני רוצה לאכול חזיר, אבל אני לא אוכל כי השם אמר לו לאכול. הופה! עכשיו אתה גדול. אם אתה לא אוהב חזיר, מה זה קשור לשם? זה קשור לשם? שואל אתכם השאלה. עכשיו אחד לא אוהב בשר. לא אוהב אבוקדו. קבל שכר בשביל שהוא לא אכל אבוקדו. אתה לא אוהב אבוקדו, אתה מבלבל את המוח. על מה השכר? אני מאוד רוצה, אבל אני לא עושה כי אתה אמרת. אני מאוד רוצה לחתור, אבל אני לא אחטא כי ככה אמר לי השם יתברך. כאן נמצאת עובד השם. זו שיחתם של עבדי אבות. האב שלי אמר לי מילה קשה מאוד. הוא פגע בי, הוא אמר לי ארור. אבל אני לא שמתי לב לכלום. זה הרב שלי ומותר לו להגיד הכל. מה שהוא אמר, הוא אמר את זה ודאי בצורה הכי נקייה, ולא הייתה לו שום כוונה לפגוע. רבותי, אליעזר היה ארור, נכון? אתם יודעים שכשהוא הגיע ללבן, מה כתוב שם? בו ברוך השם, ואנוכי פיניתי הבית ומקום לגמלים. אומרים חז"ל, בו ברוך השם, כאן יצא מכלל ארור ונכנס לכלל ברוך. מה פירוש? איך זה עובד? אתם יודעים מה התשובה? מה הייתה הסיבה שכנען כולל בארור? או בכלל, מה פירוש המילה ארור בר מינן? ארור זה מכולל שכל מה שהוא יעשה יהיה כללה. מי כולל בארור הראשון בעולם? מי יודע? הנחש הקדמוני. ארור אתה ואתה כי עשית זאת, ארור אתה מכל חיית השדה. על גיחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך. השם הוריד לו את הרגליים ונתן לו ללכת על גיחונו. הוא ארור. הנחש הוא ארור. כנען הוא ארור. מה הסיבה של הארירה? בואו נעקוב אחרי הדברים. כנען והנחש דומים. במה? במה? הנחש היה כפוי טובה. הוא קיבל את העוצמות הכי גדולות של בעל חיים יכול לקבל. הוא היה הולך כמו בן אדם על שניים. הוא היה הולך כמו בן אדם. והוא היה חזק והיה מדבר כבני האדם. מדבר. אמר רבי ישמעאל, גמרא מסכת סנהדרין, חבל על שמש גדול שאבד מן העולם. שמעתם? חבל על שמש גדול. אם הנחש לא היה חוטא, אומר רבי ישמעאל, כל אחד המחיס בבית שלו 4-5 נחשים, ושולח אותו לקניות, למכולת, הוא מדבר, תביא 4 חלב, 2 לבן, והנחש הולך והוא גדול, היה עם רגליים, והולך וסוחב, והיה לך על הכיפק. אבל איבדנו, בגלל הטיפש הזה. מה השם נתן לך יותר מכולם, ובזה פגדת בשם? ארור. מי מקבל כללה של ארור? כפוי טובה. כנען היה ארור. למה? הוא ראה שאבא שלו שיקור והיה מגולה, בלי בגדים. מה הוא עשה? אתם יודעים מה הוא עשה? אומרים חז"ל, הוא סירס את אבא שלו. הוא סירס את נוח. למה? אתם יודעים למה? העולם לא מספיק גדול. תארו לעצמכם רבותיי, נוח עם שם חם ויפת. כמה אנשים הם בעולם אחרי המבול? נוח, שני בניו, שלושת בניו, שלושת קלותיו ואשתו. זהו זה. אין יותר אנשים, כולם מתו במבול. מה אמר כנען? תשמע, אם יוולד עוד ילד, אם אבא לא יהיה מסורס, יוולד עוד ילד, אז הוא ייקח עוד חלק בירושה. מה? קח את סין, קח את יפן, קח את פרס, תראה איזה גודל עולם, תגיד לי מה, אפילו ללכת שם ברגל, עד סוף העין שלך לא תגמור. על מה? כנען היה כפוי טובה. הוא לא ידע להכיר בטובתו של אביו, לא בטובת הוריו, לא בטובת אף אחד. וכנען קיבל עונש של ארור. כנען היה אחד כזה שחושב רק על עצמו ולא על אף אחד. איך יוצאים מכללה כזאת? אליעזר עשה את זה. אתם יודעים מה עשה? אפילו מישהו שפגע בו, הפוך, פגע בו, חשנים שהוא איתו, אמר לו, אתה ארור. הוא הלך ועשה לו את הטובה הגדולה ביותר בשיא המאמץ והתפילה. יצא מכלל ארור ונכנס לכלל ברוך. עכשיו תבינו רבותיי, מה זה שיחתן של
עבדי אבות. זו שיחה כזאת שמלבר את חיי חיים נכון כמו יהודי לפני התורה, לפני ההלכות, דרך ארץ קדמה לתורה, לפני התורה קודם כל להיות בן אדם, לדעת להחזיר טובה לחברים שלך, להורים שלך, למכרים שלך, לדעת לעשות חסד עם כל בריאה, כי כך ציווני בוראי. זה לא משנה אם הוא עשה לי פעם רע או פעם טוב, לא תיקום ולא תיתור את בני עמך, אסור לשמור בלב. זו שלמות. זו שלמות. אתם יכולים לראות אנשים שמרחמים על בעלי חיים, ורחמים שנובעים כביכול מהלב שלהם, ולא בגלל שהתורה ציוותה. אתם יכולים לראות איך זה נראה אחר כך. יש לו אגודה למען, למען החתול, אגודה למען הג'וק בדיכאון, למען האכבר בסטרס, יש לו אגודה, כל מיני אגודות דואגים לכל בעלי החיים, חוץ מלבני אדם. אין להם שום אגודה לבני אדם. למי יש אגודה למען לתינוקות של, שלא יעשו הפעלות שההורים לטפל בילד ולעזור? למי יש אגודות כאלה? רק לאנשים חרדים שמכירים מה זה תורה. למי יש אגודות לדאוג לבני אדם? למי יש אגודות שדואגות לגמח לכל דורש בכל נושא ועניין? אין דבר שתזכירו לי אותו שאין בו גמח. מי שלא יודע זה מה זה גמח, יש אתם עוד מילות חסד. אתה יכול לבוא לבני ברק גמח מוצצים. נתקעת באמצע הלילה בני מוצץ, אחד בלילה, הבן שלך בוכה. אין להשתיק אותו. יש לך גמח מוצצים, יש לך ליד הדלת, יש לך משפחת זה וזה, רחוב זה וזה, אתה עולה קומה שנייה, תלוי ליד הדלת מוצצים, כתוב לך מוצץ, 3 שקלים, נא לשים בקופה. אנשים באים כמו תתלה, לוקחים, שמים 3 שקלים והולכים. אם זה היה במקום בלי תורה, הוא לקח גם את המוצצים, גם את הקופה, והולך הביתה. מה אתה לא נורמלי, ככה סמים, בלי השגחה. אין! אין רבותיי, זה מטורף! גמח כלי עבודה, מקונגו ועד קונג פו. מה שאתה מדמיין בשכל שלך, מקדחים, פטלישונים, דמיין, מה אתה רוצה? יש. הכל אתה יכול לקבל. בחינם, אין דמי שימוש. אתה משאיר פיקדון, ערבון, עד שאתה מחזיר, זהו. ציוד רפואי, כסף, מה שאתה חולם, יש גמח. אין משהו שתדמיין בראש ואין אותו. הכל. למה? וזה לא גמח שתגיד אם יבוא בן אדם חילוני, יגידו לך לא מס. אין דבר כזה. יהודי, באת, קיבלת. כי אני צריך לדעת רבותיי שעשיית חסד זה חלק מהמהות של היהודי, בישנים רחמנים גומלי חסדים, זה המהות שלך. עולם חסד ייבנה, המציאות של החיים בנויה על חסד. אליעזר עבד אברהם בודק את רבקה בחסד, לא סתם חסד, חסד קנטרני אני קורא לזה. אתה יודע מה זה חסד קנטרני? אתה יודע מה זה חסד קנטרני? אני אגיד לכם, תגידו לי, אליעזר היה נכה? לא, ענק הוא היה, חזל אומרים, הוא ענק וחזק. הוא בא עם עבדים, ויקח האיש עשרה גמלים מגמלי אדוניו, כל טוב אדוניו בידו. הולך עם 10 גמלים, 10 עבדים. יש לו 10 עבדים והוא מבקש מילדה בת 3, תראו איזה חוצפן. אגמיני נא מעט מים יקדך. בבקשה. מה, אתה נכה, אתה לא יודע להתכופף? לקחת מים לשתות, מה יש לך? יש לך גם עבדים פה, מה נפלת עליי, אני בת 3, ילדה קטנה? זה חסד קנטרני, זה מציק. מה היא צריכה לעלות לו? למה, אתה לא יודע לשתוב לבד? מה, אתה נכה? ואם אתה נכה אין לך פה עבדים? מה הבעיה שלך לשתות? תקופף, קח תשתה מים. רבותיי, שימו לב מה יונה לו. יונה לו הרבה יותר ממה שהוא ביקש. לא רק אני אתן לך לשתות, שתה וגם לגמליך ישאב עד אם כאילו לשתות. מה? גברת, תגידי לי, תשתגעת מה הוא נכה? אולי נקרא לך פריירית. ביום ברחוב רבותיי למדו מילה פרייר. אתם יודעים איפה מה המילה פרייר? זה בגרמנית. זה של נאצים. אם אתה משתמש במילה פרייר, אין מושג חסד בעולם. מה אני פרייר שלך? מה זה פרייר? אם אני לא חייב, לא עושה לך. חסד זה פרייר. זו כפירה להגיד את המילה הזאת, פרייר, מה זה פרייר? אני רוצה לעזור, אני רוצה לתת יד, אבל הוא מסוגל. שימו לב רבותיי לגמרא במסכת כתובות שמספרת על מר עוקבא בר חמא.
מורו כבר ברחמה כל מעלה יום עד כיפורי. כל ערב כיפור היה שולח את הבן שלו עם כסף לעני אחד, שולח לו כסף, חבילת כסף שייתן לו בשביל שיוכל לאכול טוב בערב כיפור, ושיהיה לו אוכל לחגים וכל מה שצריך. הוא מגיע לשם והוא רואה, אוי ואבוי, זה אבא שלי נותן לו כסף כזה חבילה כל שנה, 10,000 שקל? הוא רואה אותם מזלפים יין. מזלפים יין, לוקחים יין, מזלפים אותו על האש, זה שירח טוב בבית. אומר, רשי, זה מנהג של עשירים. זה עולה הרבה כסף. הוא ראה את זה, אמר, מזלפים יין, ואבא שלי נותן להם כסף? אני אחזור, גלה לאבא שלי איזה מחלוע עם אלה. מה אתה נותן להם כסף? חזר לאבא שלו, אמר לו, אבא, מה אתה נותן להם כסף? נתת להם? לא, למה? מזלפים יין. מה, מזלפים יין? אז הם צריכים יותר כסף. עייפינו, כפל את זה, אתה לו עוד 10, תן להם שיש להם גם כסף בשביל היין, לזלף. זה תורה, זה. בואו נתחיל את הדתיים האלה, יש להם משהו בקופסה, או שמשהו שם זז. זה הקופסה שעובדת הכי נכון בעולם. לדעת לעזור, זה לא מתוך רחמנות, לא מתוך רחמים, אלא מתוך ידיעה ברורה. שאני עושה את המעשה הכי נכון, אני נהיה דומה למי שאמר והיה עולה. אברהם אבינו, פרשה קודמת, אתם יודעים? שם כתוב שאברהם אבינו והראה אליו השם אלוהים, אמרו, השם פתח אוהל לקחום היום, וישא עיניו היה, והנה 3 אנשים מצווים עליו, והרבה רוצה כתב בפתח אוהל, וישתחו ארצה, יום שלישי למילתו היה. היום הכי כואב שיש. רבותיי, בן אדם בגיל 99 שנים, עם ברית מילה, לא עשה לו את זה הרב מחפוד, ולא עשה לו את זה גם מועל בבית חולים, הוא מעל את עצמו. וחרות עמו הבריד, השם עזר לו בברית המילה. והוא בעצמו אוסר את עצמו, קושר ספוגים, קושר תחבושות, וכולו מדמם. וזה יום השלישי הכי כואב. והשם בכוונה מוציא חמה מנרתיקה. אתם יודעים מה זה חמה מנרתיקה? זה חום, שאם אתה יוצא החוצה זה כמו שאלה, כשמו היתושים שיכנסים לזה וזה פס, ככה? זה ככה. אתה יוצא החוצה, נשרף חמוע. אי אפשר לזוז. השם עושה את זה בכוונה שלא יהיה עובר ושב, שלא יפריעו במנוחתו של אברהם. אבל הוא, איזה מנוחה. הוא יושב פתח האוהל. פתח האוהל? זה בשמש שהוא יושב, בחום. מה אתה יושב? כחום היום. מה אתה עושה? כנס הביתה. הוא מחפש אורחים. מפריע לאברהם אבינו. היום לא עשיתי חסד, אני לא מרגיש חי. היום הזה מת. אני לא מרגיש חי. אומר המדרש שהוא שולח את אליעזר לחפש. אליעזר, שלח אותו לחפש אורחים. אליעזר מסתובב, נשרף לו הראש מחום, והוא חוזר, אומר לו, אדוני, אין אורחים, אין, מצטער, אין אורחים. תשמעו את המילים שעונה לו אברהם אבינו במדרש אומר, לט אמנותה בעבדה, אין אמונה בעבדים, זוז, אני אלך לחפש בעצמי. אברהם יוצא לחפש אורחים. אני לא מבין. למה אברהם צריך לנקוט בלשון כזו קשה כלפי אליעזר? עוד פעם, פעם שנייה. אין אמונה בעבדים. למה אין אמונה בעבדים? בואי נה, מה, הוא חיפש, מה אתה רוצה ממנו? אתם יודעים מה התשובה? נכון שהוא חיפש. אבל מההתחלה כשהוא הלך לחפש, תגידו לי את האמת, הוא הלך עם הרגשה שהוא צריך למצוא, או שאין סיכוי שהוא ימצא? הוא הלך עם הרגשה, אין סיכוי למצוא. אני לא אמצא, אז הוא עושה סיבוב חזר. אמר לו אברהם, אין אמונה בעבדים. אתה לא תבין בחיים מה אני מרגיש. אני מרגיש שבלי עבד, בלי אורח, אני מת. כשאברהם אבינו יצא, אמר, גם אם יתהפך העולם, אני אמצא מישהו. זה מציאות של החסד של אברהם אבינו. עכשיו, אולי מישהו יכול לחשוב, אולי אברהם אבינו נולד כך. אתם יודעים שאנשים שנולדים כאלה, מאוד אוהבים לעזור, תכונה. מאוד אוהבים לעזור, אוהבים לתת, אוהבים... הוא נולד כזה. אומר הגאון מווילנה, תקשיבו טוב, אומר הגר"א, שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, ניסיון עקדת שבוע שעבר פרשה קודמת, אמר לו, אתה ידעתי כי יראה אלוהים מטה ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. שואל הגאון, תגיד לי, אתה ידעתי זה מעליב, מה עד היום אברהם אבינו, לא, מה הוא היה חילוני? לא היה ירא שמיים. היום הוא נהיה ירא שמיים? מה עד עכשיו 9 ניסיונות לא ידעת? רק עכשיו? עולה הגר"א, הגאון רבי אליהו מווילנה, תקשיבו טוב, אומר הגאון מווילנה, אנשים בעולם היו אומרים על אברהם אבינו, עזב אותך, לא, הוא לא צדיק. הוא נולד בן אדם רחמן בטבע ואוהב לעזור לבריאות. זה תכונה. על תכונה לא משלמים יותר מדי. בסדר, נולדת כזה. לא עבדת על זה להשיג את זה.
אז הם לא ייחסו לאברהם אבינו יותר מדי חשיבות. הוא לא ירא שמיים, הוא סתם עושה את זה כתחביב, הוא אוהב לעשות בית עם הרבה אוכל ולדאוג לכולם, זה נכון, אבל זה בטבע שלו. הוא מאוד רחמן. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ניסה אותו בניסיון של אכזריות. לשחוט ילד, מי ששומע היום בר מינן מה שעשו עם מח שמה מחבלים האלה לילדים, שמעתי סיפור שהזדעזעתי, לא ידעתי אותו שבוע שעבר, שמעתי את זה. הם נכנסו לבית, לקחו להורים את הילד מהיד, ושמו אותו בתנור והדליקו את התנור. זה מפלצות, זה יצורים, זה נאצים, אני חושב שנאצים אפילו זה הגדרה. זה מטורף. רבותיי, אברהם אבינו לוקח לא ילד של מישהו, את הילד שלו, שנולד לו אחרי 100 שנה, הוא הולך לשחוט אותו. תגידו, זה מעשה של אכזריות או רחמים? אתה ידעתי כי רואים אתה, עכשיו אני ידעתי לכל העולם. אם אברהם היה רחמן, הוא היה יכול לשחוט את הבן שלו? לא. מה הוא עשה? נגד הרחמים! כבש אברהם אבינו את רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם. החוכמה שבתורה שלנו רבותיי זה אתה שולט במידות ולא המידות שולטות בך. לב הצדיקים ליבם ברשותם ורשעים הם ברשות ליבם. יש אנשים שהם ברשות ליבם. הם יכולים לצפצף לך אהבה לאנשים וכשהם יגיעו לחרדים הם יגידו צריך להרוג אותם. וכשהם יגיעו למחבלים הם לא התכוונו, הם בחורים טובים עם מחשמה. אתם הבנתם מה שהולך כאן? רחמי רשעים אכזר. אין לו רחמים. הוא לא משתמש במידות, המידות משתמשות בו. הוא מנוהל ולא מנהל. הצדיקים הם מנהלים את מידותיהם, לאן לנטות, ימין או שמאל. זה אליעזר עבד אברהם. זה הצדיקים, אתם יכולים לראות, שלמה המלך אומר, אם תכתוש את האוויל במכתש, לא תעשו רבלתו ממנו. אתם יודעים מה זה? המכתש עשוי מנחושת, ראיתם אותו? יש מכתש ויש העלי, העלי זה העליון שדופק. מה שאתה אומר, קח את היביל, את הטמבל, שים אותו במכתש, תקטוש אותו, תחן אותו. תוציא אותו, הוא יישאר אותו אחבד. אומר, לא יעזור לך, לא תעשו ריבלתו ממנו, יישאר אחבד. אנשים אומרים, שמע, תראה מה קרה פה, יש אנשים שהתפקחו. אני מבטיח לכם, הטמבלים, לא רק שיהיו טמבלים, יהיו עוד יותר טמבלים. וזה חתמת, אני חותם על זה. זה לא אני אומר את זה. מאחר שהצדיק הגדול ביותר שואב את האמונה שלו, לאותו נקודה הרשע שואב משם את הכפירה שלו, שתדע את זה. זה אותה נקודה בדיוק. שאנחנו נדע רבותיי, שבתורה אני לא עושה דברים כי אני חושב, כי נראה לי, כי אני מרחם. לא! כך ציווה אני בורא. אז אתה מנוהל על ידי הבורא, תמיד תעשה את הצעד הנכון. אבל כשאתה נהיה חכמולוג ואתה חושב שאתה מנהל את העולם ואתה מחליט ותראה ואני חושב ונראה לי, שימו לב כמה אנשים מדברים ברדיו, בטח כל יום מדברים לא יודע כמה, מראיינים את זה וכל אחד עם הנראה לי שלו, כל אחד משנתו סדורה לו כאילו הוא האלוקים. איך הביתה? נראה לי ונראה לי ונראה לי ונראה לרי, תגיד מה אתה תוספות? מה אתה בלבל את המוח? נראה לי, מה נראה לך? מאיפה... הכי מצחיק בעולם, יאיר לפיד, הליצן הכי גדול במדינה, נראה לי מבחינה אסטרטגית צבאית. מה לך ולצבא יא אהבל? הוא עשה צבא הטמבל הזה? הוא נראה לו, תגיד אתה רמטכ"ל, אתה מבין בצבא משהו בחיים שלך? היית פעם בצבא חוץ מעיתון במחנה, איפה היית? בקריה אכלת קורנפלקס? מי אתה? מה אתה מבין בחיים שלך בכלל? ליצנים, אתה שומע? מה אתם קשקשים? רבותיי, כל אחד צריך לדעת, הליצנים לא ייגמרו אף פעם, הם יישארו, והם יישארו בדעתם. אתן לכם ראייה, פרשה של שבוע שעבר, שהגיעו לסדום ועמורה המלאכים והכניס אותם לוט הביתה, ואנשי סדום, ואנשי העיר, אנשי סדום נסבו על הבית, מקצה, מנער ועד זקן. מה הם באו לעשות? איך אתה מעיז לעשות כזו עבירה בסדום? להכניס אורחים? מי שמע כדבר הזה? אפילו ילדים חונכו על ברכי הטיפשות הזו. אוקיי, מה עושה ילות? יוצא אליהם. אל נאחי תראו, כי על כן באו האנשים האלה בצל קורתי. הנה נא לי שתי בנות, הוציאה נא את הן עליכם, ועשו להם כתוב בעיניכם, רק לאנשים האלה. תראו מה לא תעשה. אנחנו נוציא את הבנות שלו להפקיר אותם אליהם.
הוציאה את האנשים אשר באו אליך ונדעה אותם במשקף זכור. תן לנו אותם. מה עושים המלאכים? מה הם אומרים לו קודם כל אנשי סדום? האחד בא בינינו? אתה נהיית פה בעל הבית, באת לפה, וישפוט שפוט, נהיית לנו שופט, נותן לנו מוסר, אתה נרע לך מהם, אנחנו נערוג אותך. המלאכים מוצאים את היד, שולפים את לוט פנימה, וסגרים את הדלת. ואת האנשים אשר פתח הבית יקו בסנברים, אתם יודעים מה זה סנברים? מכת העיוורון, כולם יהיו עיוורים. וילאו למצוא הפתח. רבותי, המילים האלה משוללות הבנה. מה זה וילאו למצוא הפתח? מה צריך לקרות? איך שהם קיבלו עיוורון? כולם, ימלא, מלאכים, שדים, בואו נברח. אתם יודעים מה כתוב? וילאו למצוא הפתח. הם עם העיוורון מחפשים איפה הפתח פוצץ את לוט. רבותי, יש היגיון בטמטום? וואלה, לא יעזור, תכתוש את היביד במכתש, הוא בתוך השיגעון, הוא יקבל עיוורון, אבל הוא ימשיך להילחם עד טיפת דמו האחרונה. כי אל תחפש שכל אצל טמבלים. מי שלא מחובר לקדוש ברוך הוא, רבותיי, מי שלא מחובר לתורה, אין לו שכל. שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד, רק מי שעושה את דברי התורה, הוא היחידי שיכול לקבל שכל טוב, שהוא ילך בדרך נכונה וישרה. אם מישהו היה שואל אותי לעולם, או כל בן אדם אחר שלומד תורה, או כל רב, מה דינו של ערבי שזורק אבן? דינו, כדור בין העיניים. למות באותו שנייה. ואם אפשר שנייה קודם, עוד יותר מהר. אבן? זה כלי נשק לכל דבר. מי שיסתכל בתורה על רוצח, אם ייקה אותו באבן יד, זרק עליו אבן. להתכוון להרוג אותו? רוצח, בית דין, גזר דין מוות. יהודי! שורג יהודי. ערבי? גוי? מה השאלה בכלל? בן נוח נהרג על שווה פרוטה. אין אפילו דיון, לא מתחיל גם. בארץ ישראל? כאן? מתקוממים עלינו? מי שמע ומי ראה? אבל ככה זה. תורר הנשק. אסור לראות. ואם הוא ירה בך, ואתה כבר מת, אז תירה בו. אבל אני מתך נהירה, אז שמתחיית המתים תחפש אותו ותירה בו. אוקיי. אגודה של מפגרים בלי גג. שם יש גג אין את מפגרים, גם גג אין שם. למה מה שהם מבינים היום לא הבינו מזמן? אתם יודעים למה? ואני מתפלל לשם שאחרי המלחמה זה לא יחזור אותו דבר. שאני מאמין בהם. עכשיו הם חמים. אחרי זה, תשמע, אתה לא יכול לעשות הכללות. בגץ ייכנס באמצע. כמובן אוהבי הישראל הגדולים. הבגץ. אלא שבכל דין שיש בין יהודי לערבי, תמיד היהודי בין הערבי מנצח, לא תמצאו פעם אחת פסק דין של בגץ. תחפשו, תעשו איתי ספורט. שהיה ויכוח בין יהודי לערבי, מי ניצח בזה. אתם זוכרים את הסיפור עם אותו אחד? זוכרים? עם אותו אחד שהיה גר, כמדומה לי זה היה בצפון, היה לו הדרים של פרות והיו ערבים, כל יום הם קולבים לפרות. כל יום. הוא החליט לעשות לזה סוף. הוא חיכה שם בלילה, והוא תפס את הערבי הזה, אז נתן לו מכות קצת, וצבע את הערבי הזה כולו עם צבע. בצבע שחור או אדום. ושלח אותו בבעיטה. אמר, עוד פעם תבוא, אני אפרק אותך. שימו לב לגודל החוצפה. הוא גונב, והוא הולך לבית הדין, לבגץ, והוא אומר להם שהיהודי צבע אותו. אני הייתי צובע אותך כמו שתקצבו, צבעו את כתונת יוסף. רק לא עם אדם של סיריזים, עם אדם שלך. תגיד לי, אתה מטומטם? מה אתה עושה? כל יום גונב לבן אדם פרות שעולות לא יודע כמה, גנב לו עשרות פרות? מה הולך כאן? הכניסו את היהודי לכלא, וטבעו אותו בית המשפט לשלם לו כנס, לא זוכר כמה כסף. עכשיו הוא בכלא והוא בינתיים עכשיו חופשי. אין מי שיגן על הפרות והוא לוקח פרות גן הביתה. איזה בית משפט, פשוט גן עדן. אני אומר לכם, היו תמיד את הדיינים האלה בסדום, סדום היו מתגאים בדיינים האלה. הוא נשמע, זה להיט. אפילו לנו אין כאלה. זה פשוט הזיה. זה הזיה, זה לא יכול להיות, זה לא אמיתי. רבותיי, אין אמונה. אין אמונה. אין יראת שמיים, רק אין יראת שמיים במרשם במקום הזה, והרגוני. הוא תמיד יהיה לטובת הצד השני. אתה יהודי, אתה למטה. אתה אפס. ממי נתן להם כוח להרים את הראש להם כך למעלה? ודאי זה האבונות שלנו. אבל האבונות שלנו הביאו אלינו את האנשים הללו. שהם שמים יהודי בתחתית של התחתית, והגוי אשר מתחתיך חס ושלום עולה מעלה מעלה.
אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אנחנו נמצאים בגלות נוראה, גלות נוראה. היה איזה אחד, לא זוכר את השם שלו, הוא היה אחד בצבא, הוא היה אלוף או רב אלוף, משהו תותחה, במלחמת צוק איתן כמדומני, הוא לפני כל קרב, אולי אתם תזכו את השם שלו, קליין אולי, לא זוכר, הוא היה אומר לחיילים, להגיד בשם השם נעשה ונצליח, היה אומר איתם שמע ישראל פסוקים, ויצאו עליו מהמדינה, וכיסרו אותו, איך אתה עושה הדתה בצבא, רבותיי, ישרו אותו מהצבא, ואפילו עכשיו, בתקופה הזאת, שאתם יודעים שהוא תותח על, לא הכניסו אותו. מה זה השטויות? אנחנו לא יהודים? מחר בבוקר מדינת ישראל החליטה, בשעה 11 תהיה זעקה, ויעמדו דקה דומיה לזכר הנופלים, וישירו את התקווה. בוודאי שכל הנופלים יקומו כתוצאה מהתקווה, כן, יפה מאוד. למה אני אמור להאמין באמונות התפלות והמטופשות שלך? תשאיר תקווה, אתם שרים תקווה כל החיים שלכם, איך אתם נראים, אין לכם תקווה בכלל, אני אומר שאימדתי תקווה, איך אתם נראים? במה הצלחתם? תראו לי אחד, ביטחון על הפנים, כלכלה על הפנים, הכל על הפנים. ומי שמחר לא ישאיר את התקווה או לא יעמוד, תראה, תגיד לי, למה שאני אומר תהילים אתה מזלזל? תהילים אתה מזלזל. מי אתה שאתה תגיד לי לשאיר תקווה או לעמוד? מי אתה בכלל? התורה אומרת לך מה לעשות, אתה לא שומע ואתה צוחק ובז לזה. אז אתה בא לבלבל לי את המוח עם תקווה ועם שושנה ולא יודע עם מי? מה אתה מקשקש לי בשכל? אני רוצה מחר להגיד תהילים כמו כל יום ויותר מתאמין. להגיד תהילים מזכר הנופלים, להגיד תהילים מרפואת הפצועים, להגיד תהילים מרפואת החיילים, להגיד תהילים לחזרה. אתם יודעים, השם עשה להם בית ספר, השם עשה פה למדינה בית ספר. אני לא יודע איך אנשים לא רואים את זה. אותה אימא מהדרום, שהבת שלה מגידיש חזרה הביתה, החטופה. איזה תפילות עשו בבית שלה. איזה ספר תורה הכניסו ואיזה בחיות נשים בחו שם. והילדה הזאת חזרה הביתה. אולי אחרים ילמדו כבר. תסתכלו מה עושה התפילה. תראו כמה התפללו והיא חזרה נגד כל היגיון וסיכוי. מי יוצא משם? למה אף אחד לא לומד את זה? למה לא מפרסמים את זה בתקשורת? מישהו סיפר לי, אחד התלמידים שעלתה, הוא אומר לי, הרב, היא עלתה באחד התוכניות האימא. אחד התוכניות ברדיו. והוא שואל אותה, נו, מה את אומרת, אימא? תודה רבה לשם יתברך! עכשיו, זה מעצבן אותו. כן, כן, אבל מה את אומרת? מה אני אומרת? תודה רבה לשם יתברך! תודה רבה לכל אלה שהתפללו! השתבח שמו לעד! איזה תפילות! הספר תורה! וואו, השם קרוב לכל קוראיו! עכשיו, זה בשבילו כפירה לשמוע את זה, זה בעיה כפירתית. זה הדתה בשידור חי. זאת אומרת, כן, השם, השם, השם! מה עם צהל? מה עם החיילים שהביאו אותם? אמרה לו, ודאי החיילים זה בזכות השם, נתן להם כוח. אמרו, אנחנו ממהרים, פשפשפה! אתם הבנתם איך זה עובד? טמבל, שמו אותו שם לשבת את הבובה, את הליצן הזה לקשקש בשכל של כולם. מה הם יודעים כולם להגיד? נתניהו, נתניהו. אין להם שום דבר דבר במלחמה. אין צרות במלחמה, רק נתניהו הבעיה. כשהוא ילך, הכל יסתדר, יבוא המשיח, הוא בא לציון גואל. מה זה, ישימו את הליצן הזה שהיה פה, אתם זוכרים אותו, בנט? ישימו אותו, ווואו, כל הערבים יברחו. צריך לתלות את נתניהו בכיכר העיר. ככה הם אומרים בתוך הזה שלהם, ברדיו, בעיתונות, ככה הם כותבים. אם זה היה בממשלת שמאל, ומישהו היה אומר להתלות, אותו רגע הוא נעצר, ואם לא יושב בכלא כל החיים שלו. הרגו ככה הרי את רבין. איך יזו להגיד? הייתה פה הסתה, פפפפפפ. הלו, מה קרה? להם מותר הכל, נו, מה, אתה לא מבין? הם יכולים לעשות מה שהם רוצים. רבותיי, אם יש בעולם נתיב אחד, שהוא נתיב של חסד אמיתי, זה נתיב שהולך על תורה, ואז אין את השטויות האלה והקשקושים האלה של דעות מבולבלות של בני אדם. זה אליעזר עבד אברהם, זו כל התורה כולה. כאן מתחילה התורה וכאן מסתיימת התורה. כל אחד ואחד מאיתנו ידע. העבודה שלנו רבותיי בתיקון המידות, באישור המידות. בלעשות חסד עם אחד שאתה לא מסתדר איתו. בלעשות חסד עם אחד שאתה לא כל כך תמים דעים איתו. אנחנו לא חושבים אותו דבר. אבל מה זה קשור? סך הכל אנחנו אחים. אני אעזור לך ואני אהיה איתך בכל אורך הדרך. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישמור אותנו. שמור את החיילים, שמור את עם ישראל בכל מקום שהם, יזכה אותנו לגאולה שלמה.
לבשורות טובות, לשורות ונחלות. ידבר עמים תחתנו ולאומים תחת רגלינו. חרבם תבוא מדבר וקשתם תשברנה. עוצו עצה ותופר, דברו דבר וליקום כי מנואל, אמן כן יהיה.